השבוע בסדר חברתי. ניצולי פצצת האטום בירושימה כאן בישראל. הפתקים שהם שמו כמובן קוראים לעולם ללא נשק גרעיני. חוות מזור לא יורדת מהכותרות. מה שעושים לקופים במעבדת הרעילות זה לוקחים אותם ומשתמשים בהם כאילו הם מבחנות עם זנב. צווי הריסה לבתי מגורים ולבית ספר יסודי בעזבת תביב. סוט יוסל ללעלם כולו. כיף יעני מדרסי תהדם? כיף מדרסי תהדם? כיף אטפל ינחרמו מן התעלים? צפים בים המלח, גם ספנסר טוניק יהיה שם. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. בין איום להפחדה בנושא הגרעין האיראני, כמעט שלא הורגשה נוכחותה התקשורתית של היבקושה, משלחת של ניצולי פצצת האטום שהוטלה על הירושימה, המבקרת בימים אלו בישראל. על אף חשיבותו של הביקור, משלחת זו לא הוזמנה על ידי גורם ממלכתי, אלא ביוזמת התנועה על פי מקורות זרים, שמטרתה לקדם את פירוק הנשק להשמדה המונית באזור. כאן בכותל התחלנו את הרגל הראשונה במסע של ניצולי הירושימה בישראל. אפשר להגיד, המסע של ניצולי הירושימה בארץ הקודש, קיבל אותם כאן רב הכותל והסביר להם על חשיבות המקום, דיבר על הפצצה האיראנית, הם דיברו על הפצצה הגרעינית באופן כללי. הפתקים שהם שמו כמובן קוראים לעולם ללא נשק גרעיני. רבי-סן の言葉の中で一番心に残ったのは世界に核廃絶を強くずっと訴え続けてくださいっていう言葉が私にとってはこれからのリスポンシビリティ。המשלחת תקיים במהלך השבוע מפגשים פתוחים עם הציבור בירושלים, בתל אביב ובחיפה. בהחלט ביקור נדיר. בחודש יוני החליט בגץ על איסור משלוח קופים שניצודו בטבע למעבדות ניסוי. חוות מזור, בניסיונה לעקוף החלטה זו, מתעתדת להוציא בקרוב משלוח של 240 קופים אשר נולדו בחווה לאימהות שניצודו בטבע. מה שעושים לקופים במעבדת הרעילות זה לוקחים אותם ומשתמשים בהם כאילו הם מבחנות עם זנב. במשך כמה שבועות או כמה חודשים מלעיתים אותם בכוח, בכל מיני כימיקלים, עד למותם. כדי למנוע את המשלוח ולהציל את הקופים מגורלם האכזרי, קיימו ביום רביעי פעילות ופעילים בארגוני זכויות בעלי חיים הפגנה נגד מתן היתר לייצוא הקופים. כרגע מדובר במעבדת SNBL בארצות הברית, שאליה חוות מזור מנסה לשלוח 240 קופים. מדובר במעבדה עבריינית, מעבדת קבלן, שלמעשה מבצעת ניסויי רעילות לכל מי שרוצה, ואנחנו מנסים לעצור את המשלוח. ולנושא אחר, לפני שבוע פורסם קול קורא לציבור הישראלי להגיע לכפר עזבת תביב לביקור תמיכה וסולידריות עם תושביו, אשר דיווחו כי לאחרונה הגיעו לכפר פקחי המנהל האזרחי. על פי הדיווח, הפקחים צילמו מבנים שונים ולא עזבו לפני שהשאירו צווי הריסה למספר בתים, ביניהם בית הספר היסודי היחידי בכפר. על הביקור בכתבה הבאה. בכפר עזבת תביב, הנמצא בשטח C ליד כפר סבא, חיים 250 תושבים. בשבוע שעבר ניתנו צווי הריסה לתריסר מבנים בכפר, וביניהם בית הספר היסודי. בית הספר הזה נבנה בתמיכה של אירופה, בכספים של מתנדבים אירופה, וחשבו שעל זה הישראלים ימחלו. אבל אנחנו עם הספר כידוע, לא תומכים בבית ספר. אנחנו רוצים להרוס בית ספר, ועל זה אנחנו מתקוממים מאוד. בית הספר המיועד להריסה הוא יותר מבית ספר. הוא מהווה את מרכז חיי הקהילה של הכפר. This building which is used as I said for three things, to be as a school and to be as a village council and to be used as a clinic. בעוד שבמקומות רבים בעולם, הרס בית הספר משמח את התלמידים, לא כך המצב בעזבת תביב. הילדים עצובים ומפוחדים מכך שגוזלים מהם את עתידם וזכותם הבסיסית לחינוך. من حقنا ان نتعلم برضه هاي احنا لما نروح على مدارس ثاني نموت واحنا ماشيين والسيارات بدنا يدهسين
בעקבות צווי ההריסה הוקם בכפר אוהל מחאה, ופעילים וחברי כנסת רבים באו להשמיע את תמיכתם בתושבים. והגענו לכאן ערבים כיהודים למחות נגד ההריסה ונגד ההשפלה ונגד כל האפשרות של הכיבוש שרוצה להשפיל את האנשים בזה שהוא רוצה לגרש אותם וכאילו לכבוש מחדש את האדמה הזו. מדיניות הנישול וההרס של הממשלה גרמה ליצירת קואליציה של גופים יהודים ופלסטינים שמוכנים לצאת למאבק, ונדמה שהפעם זה לא יעבור בשתיקה. صوت يوصل للعالم كله كيف يعني مدرسة تهدم كيف مدرسة تهدم كيف أطفال ينحرموا من التعليم المدرسة والتعليم حق لكل الناس ليش أهل عزبة الطبيب ممنوع التعليم لإلهم מתושבי הכפר נמסר כי מאהל המחאה יישאר במקום עד להסרת האיום להריסת בית הספר. ולסיום, אירוע ציפה המוני להצלת ים המלח ביוזמת הארגון Save Our Sea התקיים בליל חמישי הקרוב. האירוע יצולם על ידי מאה צלמי סטילס, ביניהם הצלם ספנסר טוניק, שהתגייס גם הוא למאבק להצלת ים המלח מייבוש. במקום יערכו הפנינג מוסיקה ומעגלי דיון. ניתן להגיע עצמאית או בהסעות. כל הפרטים באתר saveourc.org.il. לא לשכוח להביא מגבות. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה בהמשך השבוע.